גנובה משיר ישראלי אחר מאותה תקופה, תשפטו בעצמכם. הנה המקור. מיום אביב בהיר בצח אותך אני זוכר, וכבר מאז היתר ידעתי שלא אבטר, כי לי היית בבת עיני בכל יום בכל ליל, היית לי כמלאך האל מתוך הערפל. רציתי לבקש ידך, רציתי לך לומר סוד אהבה של בלבבי שמור מכל משמר. זה זוהר, ובוא נגיד בפתח הדברים, מדובר בזמר ענק, ואביהו מדינה יוצר ענק, ומי שחתום על השיר הזה הוא אביהו מדינה מילים ולחן, אבל מסתבר שזמרת בשם זמירה חן, שנה לפני שהשיר הזה יצא, שחררה את השיר הבא, פשוט להאזין ולשפוט. את גופה משכה בשמן מור ובסמים, למצחק השרתר את נזר שושנים, טוב, לא נו, יודע, מה האמת? זה מסוג המקרים שמה שנכון, בלי מילים. בלי מילים. אז בכל זאת להגנת אביהו מדינה, מעבד ננסי ברנדס, נגיד שזה הבית, הוא אחד לאחד הפרח בגני. אחר כך בפזמון יש איזשהו פיצול, זאת אומרת הפזמון הוא לא ממש דומה זה לזה. ומה שמעניין זה לשמוע את אביהו מדינה, טוען, לא אומר כן, מכיר, יכול להיות שהושפעתי, אומר, אני לא מכיר את השיר הזה בכלל. בוא תשמע. ברור שיש דמיון, ברור שיש דמיון של שירים מסוימים לשירים אחרים, זה אומר שזה אחד לאדם מהשני. אז? יש השפעות, בוודאי אם אתה חי בחלל שהוא פתוח למוזיקה מכל הכיוונים, בוודאי שיש עליך השפעות, כי מה אנחנו פולטים בעצם היצירה שלנו? אנחנו פולטים את מה שאנחנו ינח. זה לא יש מאין, אתה אומר. רגע, עכשיו, יכול להיות שיש השפעה של שיר מפורסם שהוא להיט והוא מצליח וזה, ואנשים זוכרים אותו, מזמזמים אותו, וזה נטמע במוח. זה לא משהו שהוא בזדון, לא משהו במזיד, אם זה קורה. איך פתאום? כלומר, אתה יודע, איך לא עלו על זה עד עכשיו? זה מהלהיטים הגדולים שהיו. כן, אני לא רוצה, קודם כל צריך להגיד שהתחקיר המוזיקלי של אורי אבן שלנו ושל דודי פטימר, חוקר המוזיקה שהלך ונבר האנשים, המבצעות המקוריות, וזה אנחנו נראה בתחקיר, נמצאות בחול, גם זמירה וגם מבצעת אחרת מקורית של ים של דמעות, שגם הוא יש לו ביצוע לפני זוהר ארגוב. קיבלו טראומה מההליך הזה שבו השיר הזה נלקח מהם, הוא עבר ליוצר ענק, הפך ללהיט בן שנייה, והם פשוט נשכחו לחלוטין, פשוט התבצרו במשך עשרות שנים, לא הסכימו לדבר על זה עד היום. אז כאמור היום בצינור עוד פרטים. ושוב זמירה חן לסיום. את גופה משכה בשמן מור ובסמים, למצחק השרתר את נזר שושנים,